היי בנות, טוב, אז למי שמכירה אותי מהבלוג הכתוב שלי Redhead News, ולמי שלא, אני אחזור שוב על מי אני. אני יובל, אני גרה בתל אביב, אני בת כמעט 23, אני כותבת בבלוג שלי כבר כמעט שנה, אני פור, אני טיפוח, שיער, ציפורניים, כל הדברים שמאוד מאוד מעניינים אותי, והחלטתי שהגיע הזמן לעבור לסרטונים ביוטיוב, ואני מאוד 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 מתרגשת, אז תסלחו לי אם יש כל מיני טעויות קטנות באמצע, תאורה, רקע, אני דוברת על זה. וזהו, אם יש לכם שאלות, אז אני אשמח תרשמו לי אותם למטה. למטה גם כתוב את כל הפרטים שלי ליצירת קשר, את הבלוג שלי הכתוב בבלוג פוסט. ותמיד גם יהיה כתוב למטה באיזה מוצרים השתמשתי כדי להתאפר, אם זה משהו מיוחד שנובשת או תכשיטים מיוחדים שהיום אין עליי, אז אני גם ארשום לכם למטה. וזהו, נראה לי זו הייתה הקדמה די מספיקה. אז בואו נתחיל. אז כמו שהבנתם מהכותרת, היום הסרטון הראשון הולך לעסוק באנבוקסינג, שזה בעצם לפתוח יחד איתכם פעם הראשונה קופסאות יופי, חבילות מחול, דברים כאלה. והפעם יש לי כאן את גלוסי בוקס. אז אוקיי, אז אני אתחיל. אני כבר פתחתי את החלק הזה, לא רמיתי מבטיחה, כי זה פשוט מאוד קשה לעשות את זה. אז העדפתי שזה לא יהיה מול המצלמה. האמת היא שכבר קראתי וראיתי ספוינרים שמונות אחרות, אבל אולי יש לי משהו אחר, אז אני קצת מתרגשת. והאמת שתמיד זה מרגש לפתוח גלוסי בוקס. קודם כל אני אראה לכם את הקופסה לפני שאני משתגעת ופותחת. היא ורודה ומהממת, ואני מתה על הקופסה של גלוסי בוקס. יש לי פה ערימות שלהם, אני מחסנת בהם גומיות, דברים לשיער, באחד יש לי כל מיני דוגמיות, בשני יש לי כל מיני מבחינות של פסמים שבאמת אני רוצה לנסות. זה מאוד שימושי. אז הקופסאות מהממות, אז בוא נפתח. אוקיי, כמו תמיד הם מצרפים את המגזין שלהם של גלוסי בוקס. וואו, איזה תסרוקת מה באמת, נכון? לא יודעת, אני חושבת שזה רעיון חמוד, אבל לפעמים הכתבות כאן הם כאילו איזה, אני אגיד לכם, אולי יש לי ראש המושים לא טוב. פעם ראשונה שקראתי את המגזין, קראתי איזה כתבה על משהו, מה אישה צריכה לעשות, לא יודעת, משהו שלא מצא חן בעיניי, שאני שם מאוד מיושן. אולי זה ראשם ראשוני, אולי זה לא, בכל אופן אני לא יותר מודע מתעסקת עם המגזין הזה, ואני הרבה יותר מתעניינת ממה יש בתוך הקופסה. אוקיי, אז תראו ככה זה נראה. תראו איזה מהם. מבחינת איך שהם עוטפים ואיך שהם איך שזה נראה והנראות, זה כאילו באמת מדהים. מבחינת תוכן הקופסאות, אז יש קופסאות שמאכזבות, יש קופסאות יותר מוצלחות, יש כאלה שבנות מסוימות מאוד אהבות, בנות אחרות חושבות שזה זבל, אז כאילו זה ממש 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 תלוי במה הצרכים שלך, מה את אוהבת. קודם כל מי שאוהבת הפתעה זה כבר טוב לה, אבל מי שבא ככה עם רצון למוצרים שיהיו לה מאוד הכרחיים, שכל מוצר תצטרך אותו, אז כנראה שלא, כי זה לא הרעיון, זה באמת מוצרים חדשים ולהתנסות, מוצרים שהצריכה תקני בסופר פורום, מבצעים. אוקיי, אז כאן יש לי את הגלויה. ספרינג, אביב, אוקיי. הנה אני כבר מתחילה לראות מה יש לי פה, אבל תכף אני אראה. אוקיי, אז אני אפתח את זה. אוקיי, הנה הקופסה. נראה לי שכבר ראיתי את הרכב הזה. אוקיי, בוא נראה. סנסייבר. אוקיי, הדבר הראשון זה קרם הגנה, קרם פוליגונום להגנה מהשמש, מגן מהשמש ומשקם את האור של חברת מורז. הנה, זו חברה ישראלית, אני אישית מאוד אוהבת את המוצרים שלה, אני משתמשת ב קרם רגליים שלהם ובקרם ידיים שלהם, גם שזה אותה סדרה של פוליגונום, אני מאוד מאוד אוהבת. בוא נראה מה כתוב על זה. קרם הגנה מפני השמש שמבוסס על 55% מיצוי צמח הפוליגונום, שמנו בליפחה, בלה בלה בלה.
אוקיי, מקדם הגנה 50 SPF, שזה מאוד מאוד יפה. 50 מיליליטר עולים 59.90, ו-100 מיליליטר 79.90. פה יש 50 מיליליטר. זאת אומרת שזה משם 60 שקלים, שזה נחמד, אבל תמיד יש מבצעים בפארמים. בוא נגיד, לדעתי בפארם זה עולה בסביבות ה-35 שקלים, 40 שקלים. אבל זה לא היה ממש נחמד, כי זה לקראת הקיץ, ותמיד בקיץ יותר קרם הגנה, אז מבחינתי זה מוצר מעולה. טוב. אז המוצר הבא, מה אני אראה לכם? אוקיי, יש לי כאן קרם יום של מיועד, דוגמית. יש פה 10 מיליליטר, זה דווקא כמות נכבדת לדוגמית, זה יכול להספיק לכמה וכמה שימושים טובים, אז אני שמחה שזה הגודל. זה קרם יום עם 30 SPF, עם ויטמין C. מה עוד? בוא נראה מה כתוב עליו פה. מוצר הדגל לשמירה על אור צעיר ולהגנה מפני פגעי הסביבה. קרם לחות עשיר בויטמין C, המעניק הגנה גבוהה, עשיר בנוגדי חמצון ומוסיף זוהר וחיוניות לאור. אוקיי. האמת שאני מאוד אוהבת את החברה הזאת, אני משמשת בליין הכחול, שזה הליין נגד האקנה, שזה לאור שמן, אני מאוד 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 אוהבת. אז יש לי ציפיות די גבוהות מהמוצר הזה. אני אתקן אתכם. אז המוצר הבא הוא שמן של עמיקה, שמן לשיער טיפולי, מועשר ב-C Backburn Oil, שזה שמן אובליפחה, של חברת עמיקה. אוקיי, נפתח ונראה. אוקיי, האריזה מהממת. יש לך את זה, בוא נראה אם גם מה שמפנים. אוי, שזה ריח ממש טוב. בוא ננסה קצת. טוב, אז הסתבכתי קצת עם ה... וואו, עכשיו זה אפילו יותר חזק, אוקיי. הסתבכתי קצת עם המגן, היה כזה דבר שקוף כזה שהגן על השמן, שזה מעולה. כי אין דבר יותר מבאס מקופסה מלאה בשמן. אז היה ממש טוב, הוא מזכיר לי בוסם שאני לא זוכרת איזה. שיש אותו לחברה שלי רעות. רעות, אם את שם, תגידי לי מה הבוסם שלך, אני לא יודעת, אני לא זוכרת אבל זה הריח של רעות. טוב, יש לו ריח טוב, הוא נעים, אני לא יודעת עוד יותר מדי עליו, אבל אני אתקן אתכם. אז המוצר הבא הוא המוצר הזה של גאיה. בעצם גאיה זה חברה של איפור מינרלי. אני אישית מאוד סקרנית לגבי איפור מינרלי, לא יצא לי יותר מדי להשתמש. מה שכן יצא לי להשתמש זה של מד מינרלס, שאני אשאיר פה קישור למטה, וברונזר אחד של עם המקיאז' שאני לא עוזבת. אבל מעבר לזה אין לי כאילו שום ניסיון עם זה וזה מאוד מסקרן אותי. אוקיי, האריזה הזו הוא בא ומאוד יפה, בוא נראה מה כתוב על זה. אוקיי, גאיה מסקרה, זה בגודל מלא. מסקרה מפרידה ומעבה למראה דרמטי, מפתה וחושני. הפורמולה העשירה מצפה את הריסים בפיגמנט שחור עמוק ויוצרת מסגרת משלימה למראה האיפור כולו. 10 מיליליטר, שזה אלה, זה 112 שקלים. וואו, שזה די הרבה בשביל מסקרה, אבל אוקיי, בוא נראה. אוקיי, ריח של מסקרה, מוזר. חשבתי שבמסקרה נראה לי זה לא יהיה, אבל אוקיי. טוב, זה נראה סבבה, זה כזה קצת מעוקל עם התירות. זהו, זה שחור, אני אנסה אותם, אני אחזור לכם. כרגע זה רק התרשמות ראשונית. אוקיי, האמת שזה דווקא כן מרגש אותי, כי אני באמת מאוד מאוד רציתי להתנסות מוצרים של גאיה. גם קיבלנו לפני חודשיים את הגלוס השקוף של גאיה, ואני כבר מתה להשתמש בשניהם, עוד לא יצא לי יותר מדי, אז אני אתקן אתכם ונגיע לזה. אוקיי, אז שני המוצרים האחרונים שנשארו לי בקופסה. אוי, זה ממש מוזר, אין היום דוגמית של בוסם, לא קיבלנו מבחינת בוסם, זה ממש מבאס אותי. אבל אוקיי, יש המון שמתלוננות שאומרות כאילו בשביל מה לקבל כזו דוגמית קטנה, עדיף שתשים משהו אחר. אני אישית מתה על הדוגמיות האלה כי כל הבשמים שיש לי, זה פה למעלה, אני אראה לכם בהזדמנות, כל הבשמים שיש לי זה כתוצאה מהתנסות. הרוב זה מהגלוסי בוקס.
אז לדעתי זה כאילו ממש ממש טוב שנותנים את הדוגמיות האלה, אבל יש בנות שכנראה לא אוהבות, אז כנראה שבשבילם הם הביאו במקום דוגמית הבוסם שתי דוגמיות כאלה של, סליחה, כאלה של מורז. דוגמית אחת זה קרם לילה, דוגמית אחת זה שמפו, שמפו לאור, כאילו הקרקפת שומנית או רגילה, וקרם לילה לאור רגיל על שמן, שזה בדיוק בדיוק מה שאני צריכה, אז אני בהחלט הולכת לנסות אותם, ונראה לי שהם יהיו, מה זה אומר, נראה לי, זה יהיה מעולה כדי לקחת לאיזה טיול, לטיול בצפון, לצימר, אפילו לחול, כאילו לקחת כמה כאלה, אז בקטע הזה אני תמיד אוהבת שיש לי מלאי כזה, זה ממש מקה עליי, גם הקופסית הזאת היא הקטנטנה, שפרפרת, זה גם ממש טוב לי, אני לא אוהבת להיסחף עם בקבוקים גדולים, ככה שכל הדוגמיות האלה אני מאוד מאוד אוהבת לנסיעות, בשביל זה זה מעולה. אוקיי, אז בעצם זו הייתה קופסת גלוסי בוקס, יש בה 1, 2, 3, 4, 5, 6 מוצרים, 2 מהם זה דוגמיות בסקית, שזה טיפה מאכזב, אבל אפשר להגיד שכאילו, שניהם ביחד זה דוגמית אחת, אז כאילו 5 מוצרים, זה בסדר. אני יודעת שהרבה מכם לא התלהבו מהקופסה הזאת, לפי מה שראיתי בפייסבוק. אני אישית ממש אוהבת אותה. אני אגיד לכם למה. דבר ראשון, הקרם הגנה הזה, שאני הייתי חייבת לקנות קרם הגנה, אז אני ממש שמחה שקיבלתי אותו. אני אנסה בו קודם, כשאני אסיים אותו אני אקנה קרם חדש. השמן הזה, גם אני מתה על השמן המרוקאי, של מרוקן אויל, ונראה לי ממש מגניב להתנסות גם בשל המיקה, וזה ממש 30 מיליליטר, זה ממש כמות נכבדת ומכובדת. המסקרה של גאיה, גם אני שמחה לקבל אותה כי אני מאוד רציתי להתנסות במוצרים שלהם, למרות שיש לי 1,000 מסקרות, אבל היא תחכה לי בצד. וזהו בעצם, הדוגמיות הקטנות האלה, באמת אני אשתמש בהן לנסיעות, הן טיפה פחות מלהיבות. אבל בסך הכל אני חושבת שהקופסה הזאת מאוד מוצלחת, אני לא מבינה את כל הביקורת נגדה, אני מכבדת את הביקורת שלכם, את הדעה שלכם, אבל אני אישית ממש אהבתי את הקופסה. אולי יש עוד בנות כמוני, אתם מוזמנות לכתוב לי כאן למטה. וזהו, זה הכל, זו הייתה קופסת אפריל של גלוסי בוקס. אני מקווה שנהנתם מהסקירה, אני כמובן אעדכן אתכם על המוצרים בבלוג הכתוב שלי, שאני אשאיר קישור למטה כמו שאמרתי. אני ממש מקווה שנהניתם, כי אני ממש ממש נהניתי. וזהו, בקשות, מענות, אם יש לכם רעיונות לסרטונים שאתם רוצות לראות, גם תרשימו לי בתגובות, ואני ממש ממש אשמח אם תעשו סאבסקרייב לערוץ, ותעשו לי לייק אם אהבתם את הסרטון. אז אני אוהבת אתכם, תודה רבה, ביי ביי.